מושי קרוט, שאנחנו רגילים לראות מנצח על המטבח הקולינרי במתחם האירועים קאי, היום נמצא בכובע קצת אחר, הוא מחתן זוג בערב בלתי נשכח. פעם ראשונה בחיים, מאור וחיים. מאור הוא חובב קולינריה וביקש ממני לחתן, זה היה הפתעה גמורה מצידי. כאילו מצידו לבקש, כאילו אני הרגשתי ככה, אני מאוד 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 מתרגש, כי זה זכות להעמיד זוג מתחת לחופה ובאמת לחתן אותם ולעשות את הטקס. זה משהו שאני אקח איתו, אני חושב גם לחיים. איך התחושה לפני החופה? מתרגשים בטירוף, במיוחד ממושיק, לשמוע מה הוא אומר עלינו, מה הוא אומר בכלל בכללי. אני מעריץ שלו, אני מת לראות אותו מדבר ועושה את הטקס חופה, וזה הדבר הכי מרגש בעולם. התאהבנו, לא הסכמנו לראות שום אולם אחר, ופשוט סגרנו פה. השירות מדהים, העיצוב. נכנסנו, הדבר הראשון שעשינו זה וואו, וזהו, וזה נסגר. אנחנו רגע אחרי החופה, איך התחושה? היה מטורף, היה מדהים, חוויה כל כך גדולה. מושיק היה מדהים, באמת ריגש אותנו בטירוף, גם ריגשנו אחד את השני כמובן, והיה לנו באמת נהדר. הוא באמת נגע בהכל, פשוט ידע לבחור את המילים, ריגש אותנו כל כך, אני הייתי, כבר עוד רגע זלגו לי דמעות מרוב המילים שהוא בחר והצורה שהוא אמר, באמת. אז האם נזכה לראות אותך מחתן בעוד אירועים? אני לא יודע אם זה יהפוך להיות מקצוע, בינתיים אני לא חושב ככה, אני מתרגש מהיום.